אחי ואחיות יקרים, ערב שבת שלום וברך, ערב שבת פרשת בו בגימטריה ב' א' זה שלוש מכות אחרונות שנשארו לפרעה לקבל, נשאר לו מהמנה, המנה הייתה 10, הוא קיבל 7 בפרשה הקודמת, ועכשיו נותרו עוד 3. בוא אל פרעה, עוד 3 מכות אני מביא ואני גומר את הסיפור הזה, האם פרעה. הפרשה הזאת יש לנו מכת הרבה חושך ומכת בכורות. כשאנחנו נתבונן במכות הללו, שהן המכות המסיימות, שמה שנקרא המכה בפטיש, המכות המסיימות, הנה נדבר על הרבה, לראות את כוחו של הקדוש ברוך הוא שמביא במכה אחת כל כך הרבה בעלי חיים קטנים כאלה, שאף על פי, אפילו שהם קטנים, על אף קוטנם, איזה נזק גדול הם יכולים לעשות. בבחינת שוענים קטנים מחבלים כרמים. לפעמים נראה שדברים קטנים לא יכולים, מה הוא יכול לעשות? אוי אוי אוי, מה הוא יכול לעשות? להחריט את הכל. זה אמור ללמד אותנו גם כן. לפעמים כמה דברים קטנים, מצוות שאדם דש בעקביו, כמה הם יכולים לקלקל את האדם. כמה יכולים להרוס. כמה יכולים לשנות אדם בר מינן מקצה לקצה, משיא הטוב לשיא הרע. זלזול קטן במצוות, זלזול קטן, מה זה לנורא? אוי וואי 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 וואי. כמה צריכים להיזהר. וזהיר אומר התנא בעבוד במצווה קלה כבחמורה. אז צריכים ללמוד מהמכות האלה. זה 3 מכות אחרונות שהם המכה בפטיש, שהם הסיום. ומכת חושך. חושך, רבותיי, כמה חושך אדם יכול ללכת בחיים שלו. כי נר מצווה ותורה הוא אדם שלא הולך בדרך התורה והמצוות, כסיל בחושך הולך. הוא הולך בחושך כל החיים שלו. ויש סוג של חושך שהיה במצרים ויאמש חושך, נהיה לו ממשות. היושב אינו קם והקם אינו יושב, זה ממש ככה. היושב אינו קם, רבותיי, אדם שיושב במידות שלו, הוא לא יכול לקום, גם אם הוא רוצה, הוא תקוע בתוך היצר הרע שלו. הוא עומד, הוא לא יכול לשבת. הוא תקוע בשטויות שלו, בעבלים שלו, גם אם הוא ירצה, הוא שבוי ביד יצרו. ולא ראוי שתחיב, ולא קם איש מתחתיו. יש עוד בחינה בחושך, לא ראוי שתחיב. כל אחד נמצא בחושך שלו, הוא רואה רק את עצמו, לא ראוי שתחיל, הוא לא רואה מה קורה לחיילים, הוא לא רואה מה קורה למפונים, הוא לא רואה מה קורה בדרום, הוא לא רואה מה קורה בצפון, הוא לא רואה שום דבר, הוא רואה את עצמו. ומילא אם לא ראוי שתחיל, לא קם איש מתחתיו. אז אף אחד כבר לא יכול לקום גם מהבעיות שלו. כי מי שלא רואה את הבעיות של אחרים ומתפלל בשבילם, אז אין לו מתפלל חברו, נענה תחילה, הוא תקוע בצרותיו הוא. לכן צריכים להיות חזקים בדברים הללו, ולהתחזק בכל מה שאנחנו אומרים. ומכת בכורות, רבותיי, איי, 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 מכת בכורות, מכה שגדול הבית שם אצל המצרים, הרשעים מת, זה דבר נורא והיום שהיה במצרים, ותהי צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, כי אין בית אשר אני שם מת. מכת בכורות. גם מכאן צריך ללמוד לימוד גדול ונשגב. מכת בכורות, גדול הבית, כמה אדם צריך לטפל בילדיו, לחנך אותם על ברכי התורה והיראה. לעשות כל אחד מהם שיהיה ממש גדול בביתו, כל אחד יגדיל ויפאר את המידות של הבן שלו ואת התורה שלו ואת המצוות שלו ולהגדיל אותם. אני תמיד סיפרתי שאימי עליה השלום, כשהייתי חוזר מבית הכנסת, כשהייתי ילד, אז היא הייתה מריחה אותי, אמרת, יא, איזה ריח של בית הכנסת, איזה ריח של קדושה. הייתי כל כך מתפעל מזה ומרגיש, וואו, מרגיש איזה הרגשה של אדם חשוב. כמה זה נפלא לילד לשמוע את הדברים שלו, לעשות אותו בכור, ואף אני בכור את נאו לעשות אותו גדול. אבל חס ושלום שיש מכת בכורות, שההורים מכים את הילדים, מכים את הבכורים, מכים את הילד הבכור הזה, שכל ילד הוא בני בכורי ישראל, הוא עובד השם, הוא לומד תורה, זה תינוקות של בית חוון, זה מכה נוראה ואיומה. כל אחד צריך להתחזק בדברים הללו, להכניס בבית הרבה אווירה של תורה, אווירה של שמראים לילדים שאנחנו מחשיבים תורה, שהילד שלנו אתה צדיק, תגיד דברי תורה, וכולם מקשיבים לו ושומעים למה שהוא אומר. זה מעלה גדולה ועצומה. רד השם ידברך, כמו שאמרנו עכשיו, כל המכות האלה שמצרים, אנחנו נהפוך אותן עלינו ועל כל ישראל לטובה. הכללה, העונש על המצרים, לנו יהפך לאותיות עונש, אותיות נושע. זה יהיה הישועה שלנו, ישראל נושע באדוני תשועת עולמים. בעזרת השם יתברך, זכות הדברים הללו באמת יהיה ישועה גדולה לכלל ישראל. בעולם ימרדה לצרותינו, שלום שרצקנו, שבת, שלום ומבורך, יזכו וימשכו.